איך רון אומרת? מתגעגע. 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 איך רון אומרת? אל אומר, אין על הלב שלי. אז תגידי איך רון אומרת? ממש משעמם עושה. ממש משעמם. מתשעמם. מה אני יכול? מתשעמם לי, מתשעמם לי. נראה לי את זה צריך לעשות אחרי הרכבת הרים לי רגע. לא, צריך לעשות את זה אחרי האוכל. כן, אחרי האוכל? לפני הרכבת הרים. מה לשבת? איזה מקום יפה, נכון ג'וד?